איך קורה שבפרלמנט של האיחוד האירופי מזמינים פעילים של החזית העממית לשחרור פלסטין? לא סתם פעילים, אלא כאלה שלקחו חלק בפעילויות טרור וחטיפות מטוסים. ב-1970 הטרוריסטית לילה חלד הייתה שותפה לחטיפת מטוס בדרכו לדמשק ובניסיון חטיפה של מטוס אל על. היא זו שנעמה הערב בבניין הפרלמנט בבריסל, וכל זה קרה באירוע שמאורגן על ידי קואליציית שמאל קיצונית בפרלמנט שגם תומכת בארגוני החרמות נגד ישראל. נאמר שלום לאולגה דויטש, ראש דסק אירופה ב-NGO מוניטור. לילה טוב. אז מה היה שם היום בפרלמנט? תספרי לנו. זה למעשה הייתה חגיגת טרור. אין מילים אחרות שניתן לתאר בהם מה קרה שם. מדובר בקואליציה של מפלגות שמאל בפרלמנט האירופי, שבין יתר קוראת באופן ממושך לבטל את ההסכם השיתוף בין ישראל לאיחוד אירופי, בין יתר, כמו שציין, תומכת בחרם. והם בשיתוף פעולה עם ארגון ספרדי אונדיקום, שפתח את האירוע בכך שהוא לא מכיר במדינת ישראל וקיומה כמדינה. לא פחות. ארגנו אירוע שכל המשתתפים הם למעשה הם טרוריסטים, לילה חלד, שהיא אחד המובילות בחזית העממית לשחרור פלסטין, בנוסף לעוד... החזית העממית, אגב, שמוכרת כארגון טרור על ידי האיחוד האירופי. נכון מאוד, ליטל. באיחוד אירופי, קנדה, ארצות הברית וישראל מכירים בחזית העממית כארגון טרור. רק חשוב מאוד לציין שזה לא דבר קל לעלות לרשימת ארגוני טרור של איחוד אירופי. כדי שארגון יעלה לרשימה הזאת, נדרש הסכם של כל המדינות החברות באיחוד אירופי. כלומר, יכול להיות שיש כאן ממש הפרה של החוק. יכול שם. מאוד להיות. והן מגיעות ונועמות גם לילה חלד, וגם אחת מהאחיות תמימי, שאנחנו מכירים אותה מהסרטונים, שאותן האחיות מציקות לחיילי צהל, שתיהן מגיעות, ועל מה הן מדברות שם? קודם כל, בואי נגיד שהציגו את לילה חלד כצ'גווארה של פלסטין היום, הגדה. היא קיבלה מחיאות כפיים סוערות במשך 2 דקות. האולם... אותה טרוריסטית שחטפה מטוסים. נכון, אותה טרוריסטית. אירוע התרחש בבניין של פרלמנט אירופי. החדר היה מלא, מלא מלא באנשים. אנחנו יכולים לראות עכשיו את התמונות, כן? נכון, בזמן שטרוריסטית אחד נעמה, מתחתיה היה פוסטר עם מרואן ברגותי, הטרוריסט השני, והיא אמרה דברים פשוט מזעזעים. זה לא עולה לדעת בספטמבר 2017 באירופה, שספגה בעצמה לא מעט פיגועי טרור השנה. לילה בין יתר הזכירה את הפיגוע שקרה היום בישראל. היא קרא למחבל, קרא לו שהיד, שנאבק למען שלום ונאבק למען חופש. כן. כלומר, עצרת שכולה למען התנגדות במדינת ישראל. היא הזכירה את החטיפות של המטוס, שאת הזכרת בפתיח שלך. כשהיא הזכירה את זה, היא קיבלה עוד מחיאות כפיים בעמידה, כל העולם. היא קראה לתנועה הציונית גזענית, כן, אנחנו רואים את אותו וידאו של אחת מהאחיות תמימי, גם היא נכחה היום. נכון. אנחנו זוכרים, הילדה שהשתמשו בה לעורר פרובוקציות אל מול חיילי צהל כדי לשלוח תמונות בעצם לכל רחבי העולם, ומסתבר שממשיכים להשתמש בה. נכון מאוד. מה שמסוכן פה זה שאירוע מתרחש, זה לא פעם ראשונה שלילה חלד ודומים לה מטיילים ברחבי אירופה ומשתתפים באירועים. מה שפה מאוד מטריע זה שקורה בבניין של פרלמנט האירופי. אנחנו שלחנו היום מכתב פתוח לטייני, לנשיא פרלמנט האירופי, ודרשנו שהם יבדקו את הסוגיה, גם אם זה מפר את החוק של איחוד אירופי, כי כפי שאמרנו, זה ארגון שמופיע ברשימה של ארגוני טרור, אבל גם הזכרנו את הארגונים הלא ממשלתיים, הרי זה מה שאנחנו ב-NGO מוניטור... קיבלתם איזושהי תגובה? בינתיים לא קיבלנו תגובה, אבל זה חשוב מאוד להגיד שמה שקרה היום בפרלמנט האירופי זה חגיגה הכי פומבית. מה שאבל קורה מאחורי... ממש שיר הלל לטרוריסטים. אבל מה שקורה מאחורי הקלעים זה שארגונים לא ממשלתיים, שחלק מהם מקבלים גם מימון של מייחוד אירופי וממשלות אחרות אירופאיות, הם חלק של תהליך הלבנה
שבמקום להגיד, מדובר בטרור, קוראים לזה זכויות אדם, התקוממות עממית, נאבק למען כן. שחרור וכו'. מאוד מאוד מסוכן, ואנחנו קוראים לממשלות אירופאיות למעשה לשתף פעולה הרבה יותר עם ממשלת ישראל כדי למנוע כן. מהדברים האלה לא, לקרוא בעתיד. לא יאמן, אנחנו כאמור נמשיך ונעקוב אחרי הסיפור הזה. אולגה דויטש, תודה רבה שהגעת אלינו. תודה ליטל.